אלן, בוקר טוב. מה העניינים? אנחנו מתקרבים לסוף השנה. שבוע הבא זה הראשון לראשון, ויש את המפגש השנתי, שהוא הפעם יהיה מפגש אונליין. אז אני קודם כל רוצה להזמין אתכם למפגש הזה. יש לינק בדברי ההסבר של הסרטון לדף המידע. תיכנסו, תקראו, תראו במה מדובר. ואם אתם רוצים להכיר את השנה הזאת מהנקודת מבט של תואר, את שנת השמש שבפנים, אז אתם מוזמנים להצטרף. זהו, ועכשיו, כמו בכל שבוע, אני אכנס למדיטציה, תואר התחילו לדבר, ואנחנו נגלה ביחד מה הם מבקשים לומר בנקודת הזמן הזו. בואו ניכנס. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף באמצעי זה, בדרך זו, לומר מספר מילים ביחס למי שאתם, ביחס למתרחש בזמן הזה, ולאופן שבו אתם יכולים לתמוך בעצמכם בזמן זה. זמנים של שינויים מהירים, של שערות שונות ומשונות, הם זמנים בהם חשוב עד מאוד ליצור ולחזק עוגן פנימי. זה הדבר שאנו מציעים להתמקד בו בזמן זה, ליצור או לחזק בזמן זה. מה הכוונה בעוגן? עוגן הוא הראייה של מה יש, של מה נכון, של מה טוב. של האיכויות, של היכולות, של השפע הקיים, של היש הקיים. בתוך שינויים מהירים, בתוך שערות כאלו ואחרות, קל לבני אדם להתעלם מכל זה, או לקחת זאת כמובן מאליו, או להתעלם מזה בכלל, ולהתרכז מתוך הפחד במה אין, או במה אולי לא יהיה. לכן אנו מציעים בזמן זה לחזק או ליצור עוגן. רשמו לעצמכם, ציינו בפני עצמכם מה יש לכם. מה יש לכם בעצמכם, מה יש בחייכם, מי יש בחייכם, איזו תמיכה קיימת, איזה שפע קיים, איזו אהבה קיימת, מה אתם מקבלים, ומה יש לכם לתת שאתם נותנים, מהן היכולות שלכם, מה הכישרונות, מה האיכויות שלכם. חזרו לרשום זאת עבור עצמכם, לציין זאת עבור עצמכם. צרו לעצמכם מעין רשימה שכזו, שבה אתם פורסים בפני עצמכם את כל היש. התייחסו אל הדברים הקטנים ביותר, ותנו לזה מקום, לכל היש. בהחלט. זה חשוב עד מאוד, משום שזה נותן ביטחון. זה נותן נחמה, זה מחזק תקווה ומאפשר להרגיע מעט את הפחד, את החרדה, את הייאוש, את חוסר האמונה. עבור זמנים של שערה, עוגן מסוג זה הוא חשוב עד מאוד. אז צרו אותו בתוך עצמכם, חזקו אותו בתוך עצמכם. שכן העוגן הוא הבסיס שמתוכו שמש יכולה לזרוח. אז אלו הן המילים שלנו לפעם זו. שמחנו, אם כך שלום. טוב, קצר, פשוט וחשוב. ואני יודע שכבר בסוף שבוע הזה, בקבוצת פייסבוק שלי, שנקראת תקשור עם העולם שבפנים, שאתם מוזמנים להצטרף דרך אגב, אם אתם לא שם, אז אנחנו הולכים לעשות את התרגיל הזה ביחד, ואתם גם מוזמנים לעשות אותו עם עצמכם. זה חשוב בעיניי לרשום את זה, לא רק לחשוב על זה, כי הכתיבה מאפשרת לראות את הכל ביחד. אנחנו לא תמיד רואים בראש בו זמנית את כל הדברים שיש בו זמנית.
אבל כתיבה מאפשרת לפרוס את זה, לעשות את זה ברור, לחקור ולגלות את זה בכל התחומים, ואז לחוות את העוצמה של היש, את הנפח של העוגן, את ההשפעה שלו. זהו, אז זה מה שאנחנו, תואר, אני, מציעים לסוף שבוע הזה. זהו, תודה רבה. נתראה בשבוע הבא, בשמש שבפנים. ביי ביי.